לכולם, שבת שלום, כיף לראות כאן את כולכם. תחרות מיוחדת ארגנו עבורכם היום, תחרות זוגות. וזכרות מיוחדת מורבי וקימש, המועדות בשכונה דיילה, בעצם הבחור, הבן אדם היקר שהביא לנו את הענף הטניס לבאר שבע. אנחנו הולכים לעשות היום תחרות מאוד מאוד מיוחדת, צריכים את שיתוף הפעולה שלכם על מנת שהיום המיוחד הזה יצליח. יש כאן המון שחקנים טובים, הולך להיות כאן טניס ברמה גבוהה ביותר. המטרה היא קודם כל שתהנו, שתהנו מחוויית טניס. אנחנו עשינו את הכל שאנשים לא יגיעו לכאן וישחקו יותר במשחק אחד לפחות, שישחקו גם מי שהפסיד ידע שעדיין יש לו סיכוי לסיים אותו בשלוש אחרות. That's it.